אוקיי, אז למי שכאן ולמי שגם שומע את ההקלטה מהבית אחר כך, אז ערב טוב לכולכם, אנחנו שמחים שהצטרפתם הערב. אני אביבה, מרכזת תוכניות בעברית במרכז עדן. לפני שנתחיל את השיחה, אני רוצה להציג בקצרה את מרכז עדן. מרכז עדן שואף לחזק את הזוגיות, להעצים נשים סביב חוויית הטבילה במקווה, ולספק משאבים ותמיכה למגוון הרחב של חוויות במעגל החיים הנשי. מרכז עדן מפעיל תוכניות קהילתיות, יוצר משאבים וחוברות, וכן מספק הכשרה מקצועית סביב המקווה דרך קורסים והשתלמויות לבלניות, וקורסי הכשרה למדריכות כלה ולמדריכי חתנים. ההכשרות שלנו מעניקות ידע בהלכה לצד מיניות, תקשורת, דגלים אדומים ועוד. הקורסים הבאים מתחילים בעוד כחודש. מי שמעוניינת ללמוד להיות מדריכת כלות או בלנית, אני מזמינה לכתוב עליי וישלח פרטים, או שאפשר למצוא מידע באתר שלנו, theedencenter.com. בזמן האחרון, מרכז עדן עובד רבות כדי להביא מידע לקהל הרחב על הנושא של זוגיות ואינטימיות בזמן מלחמה, ואנחנו פתוחים לשמוע מכם איזה עוד תוכניות והרצאות יועילו לכם, לחברים ולקהל הרחב. התוכנית של הערב מוגש באופן חינמי כדי שיהיה נגיש לכולם. אני מזמינה אתכם לשקול תרומה כדי שנוכל להמשיך להביא תוכניות דומות לקהל הרחב ללא עלות, ואני אשתף את הלינק בצ'אט. וכעת למפגש של היום. יצרנו את המפגש בשל ביקוש מהשטח בעקבות חזרה הביתה של הרבה מילואימניקים ואתגרים הנלווים לכך. רצינו ליצור מקום לקבל הדרכה והכוונה כדי לעזור לנווט את התקופה הכל כך מורכבת הזו, בדגש על אתגרים בזוגיות ובמיניות. זה כבר המפגש השני שלנו בנושא. הראשון, עם דוקטור חגית רודריגז ואסתי סאחר, התמקד בצד הרגשי ושאלות הלכתיות שעלו בזמן מלחמה. הערב נתמקד באתגרים ומשאבים זוגיים ומיניים בתקופה הנוכחית. אני שמחה עכשיו להציג את הדוברים שלנו הערב, דוקטור חגית רודריגז והרב חננאל רוס. דוקטור חגית רודריגז היא עובדת סוציאלית ומטפלת מינית מוסמכת. היא מקבלת מטופלים בקליניקה הפרטית במושב נוב ברמת הגולן, שם היא גרה ומלמדת במכללת תל חי במחלקה לעבודה סוציאלית ובחוג לחינוך. את עבודת הדוקטורט שלה היא כתבה על החוויה הפנימית של טהרת המשפחה בקרב נשים דתיות לאומיות, וכבר בערך 10 שנים פלוס מינוס שותפה לעשייה של מרכז עדן בעבודה עם בלניות ברמת הגולן ובפרויקטים מגוונים כמו המפגש הנוכחי. הרב חננאל רוס הוא פסיכולוג ומטפל זוגי וחוקר מיניות גברית. הוא עובד עם מרכז עדן כבר בערך 5 שנים בקורסי הכשרת מדריכות כלה וקורסי הכשרת מדריכי חתנים. יש לו קליניקה פרטית בירושלים והוא מוצא במקומות רבים. כמובן, אנו מזמינים את השאלות שלכם. אתם מוזמנים לשלוח אליי שאלה באופן פרטי בצ'אט, וכך הם יישארו אנונימיים. אז ברוכים הבאים לכולם, ערב טוב, חגית וחננאל, הבמה שלכם. תודה רבה, אביבה, איזה הצגה מחממת לב. קצת ארוך, אבל יאללה, בואו לא, נתחיל. לא, לגמרי, לגמרי חשוב. טוב, אז קודם כל, אני ממש שמחה להיות פה הערב. היי חננאל, מה שלומך? טוב, תודה, כיף להיות פה. אני רוצה רגע לספר משהו לכל מי שמקשיבה והיא לא ממרכז עדן ונמצאת פה. לא משנה אם אתם עכשיו בלייב או בהקלטה אחר כך. אני רוצה לספר לכם ולכם, אני הייתי רוצה להאמין שיש גם גברים וגם נשים ששומעים אותנו או עכשיו או בהקלטה. איך אתם הפסדתם את כל השיחות הכנה שלי עם הרב חננאל? אני קוראת לך חננאל הפעם, נכון? כאילו זה. אין, אתם פשוט הפסדתם שיחות הכנה מגניבות. אני אמרתי לעצמי שאם לכל אחת בבית היה איזה חננאל כזה שיסביר איך עובד הראש הגברי, מה בעצם יש שם, על איזה תקן זה פועל, אני חושבת שהחיים היו הרבה יותר שקטים לכולם. אז לצערי אין לנו את האופציה הזאת, אבל יש לנו את השעה הקרובה כדי לנסות לדבר, לנסות להבין קצת כאילו בהתחלה חשבנו לקרוא להרצאה הזאת הצד שלו, הצד שלה, ואמרנו שלא, כי אין באמת צדדים, יש אותנו, כולנו באותו צד. וכל הדברים האלה שאומרים כאילו ראש גברי, ראש נשי, אז בוא רגע ננסה לדבר, ננסה להבין. אחת המשאלות שלי היה שבהתחלה התנגן השיר "אתה פה חסר לי" של נורית גלרון. ויש שם שורה כזאת, מה יקרה אם פתאום תבוא אליי ותייפה את הכל, איזו משאלה ילדית כזאת, שבן או בת הזוג שלנו ייפו את הכל, יקראו מחשבות, יעטפו, יסדרו, יגרמו לנו
להרגיש נורא נורא טוב, וזה, לצערי הרב זה לא עובד ככה בחיים, אז במקום זה הבאנו את השיר של ארץ נהדרת, נשות הצו 8. ואמרנו שנקרין אותו בהתחלה, וזה בדיוק האנטיתזה של לאה, זה בדיוק כאילו, אתה פה ואני פה, ובואו נראה מי סובל יותר, מי מסכן יותר, מי זה, אז נתחיל בלהקרין את השיר, ומשם נתקדם. יאללה, אז בואו נראה שזה, אתם תגידו לי שזה עובד ושהכל בסדר. ב4:30 קמתי לפני היתושים להכין כריכים ונשמושים עם נשות הצו 8. שוב ויחד מול הכיתה, הילד בכיסוי מיטה, כי הכביסה בסחיטה, גם נשות הצו 8. שולחת מייל ביד אחת, ובשנייה יש לי מחבת, מצאתי גם סידור לבת, היא עם דמעת 8. 90 ימים בלי אף אחד, יומיים זה היה נחמד, תשיגו לי את המגד, כבר נגמר לי הקלונקס. להם הייתה שיטה, קודם לקחת את בעלך למילואים ולהגיד לך כל הכבוד, את לביאה, אחר כך לעשות פרצוף כי איחרת לעבודה, ואז להתקשר מהבית ספר ולהגיד, למה הילד הגיע היום בלי סנדוויץ'? איזה מין אימא את? ובין לבין את פוגשת את השכנה שאומרת, מה זה גם הקוסמטיקאית שלך במילואים? ואפילו לקטר על זה אסור, כי הם מסכנים את החיים שלהם באמת. זה לא שהם סתם נתקעו במשרד עוד שעה כדי לפספס מקלחות. האמת, אני לא רוצה צלש. אני אפילו לא רוצה לשיר את השיר הזה, אני רק רוצה לשים את הראש לאיזה 2-3 שעות. אם בקרוב זה לא נגמר, וכל העסק עוד נגרר, מי שיביא את סינואר, זה נשות הצו 8. הטלוויזיה של ישראל. וואו. אז השיר הזה, אני רוצה להגיד, לספר כזה שיש אנשים שממש לא סובלות אותו. יש נשים שאומרות כאילו, מה זה השיר הזה, מה פתאום, וזה, ויש כאלה שקצת, יש הרבה שמתחברות, ראינו כמה צפיות היו. וכמו שאמרתי מקודם, אני ממש שמחה, חננאל, שלא קראנו להרצאה, זה הצד שלו, הצד שלה, אבל לפעמים באמת נראה שצריך איזה מורה נבוכים, איזה מניואל, כי ב7/10 המציאות השתנתה. ואני שואלת את עצמי, איך זה משפיע על הזוגיות? מה קורה לזוגיות בזמן מלחמה? כן, אני חושב שאולי אפשר באמת לקחת את השיר הזה כמשהו להבין אותו. הרי מה הקריאה, אני חושב שהיא אמיתית וראויה ומתאימה בשיר הזה, זה תראו אותנו. תראו אותנו, אנשים שבבית, ואני חושב שלחלוטין מגיע להם שיראו אותם, לא יודע, מקיפות אותי מכל כיוון, בכל רובד חברתי שאני שייך אליו. זה עומס גדול, ורבות מהן עושות עבודה מדהימה וחשובה ובעלת ערך, ואני חושב שהשאלה של כמה הן מצליחות ואיך הן מצליחות היא שולית. עצם זה שהן שם והן מתייצבות, זה הסיפור. והן שם ויש עליהן המון המון עול. והמקום שבו הכאב הזה והקושי והאתגר הוא מתפספס בקליפ הזה, זה כאילו זה הצד המאשים או המושתק, שאומר, הם אשכרה מסכנים את החיים שלהם, ולכן אני חייבת להיות מושתקת. שפה אנחנו מסתבכים. ואומרים בעצם, יש לנו קושי ויש לנו אתגר וכאב, ואין לו מקום. וגם אין מקום, כן. לפעמים באמת, כשאישה אומרת, טוב, הוא שם, הוא מסכן את החיים שלו, זה לא שהוא יתעכב במשרד בשביל לא להשכיב את הילדים, הוא באמת מסכן את החיים שלו, אז מה, אני אבוא עכשיו וידבר איתו על מה שקשה לי, על מה כאילו, איך אפשר לדבר על הקטנות,
על הנזילות בבית עכשיו בגלל הגשמים, תרים יד מי שמזדהה, שצריך לעשות טסט לאוטו, על הדברים שאין כוח לקום בבוקר ולשלוח את הילד לבית ספר, כאילו יאללה, שמישהו אחר יעשה את הסנדוויצ'ים. ברוב הבתים יש איזושהי חלוקה, יש איזושהי הנחות יסוד שנבנו עם השנים, ועכשיו פתאום, כאילו החוזה הבסיסי, החוזה הזוגי, הוא לא יכול להתקיים, ובצדק, כאילו, צריך להאשים מישהו, לא? זאת שאלה טובה. כלומר, אין ספק שברמת החוזה, ואז מה השאלה, האם מאשימים אותו, את צה"ל או את סינואר או מי שבוחרים? אבל יותר חשובה מהאשמה פה זה יותר, בדרך כלל זה לשים לב למה עובר עלינו ומה אנחנו רוצים. ואז זה שאנחנו מספקות את העורף כדי שהוא יוכל לא להיות פה. אז זה נכון שכשהתחתנו, לא סיכמנו בינינו שהוא נעלם ל4 חודשים וחוזר לפעמים. זה לא היה המצב. מבחינת החוזה הזוגי, משהו פה הופר והשתנה. וזה באמת מקשה. אבל החיבור למשמעות ולשאלה של מה אנחנו עושות כאן ומה הוא עושה שם ולמה, הרי הוא עושה את זה בשבילנו, בשביל הילדים, בשביל האנשים שיקרים לנו פה. אז זה דבר שאולי יכול לעזור, ובעצם משמעות יכולה לעזור לארגן. ויש את המשפט המפורסם של ניטשה, שגם ויקטור פרנקל מצטט, שאומר כל מי שיש לו למען מה יחיה, אז האיך הופך להיות לו יותר פשוט. אני לא מצטט את זה בדיוק, כן. אבל שברור לנו למען מה זה עוזר. אני חושבת שחלק מהקושי פה זה כשאני יודעת שיש משמעות לסבל שלי, אז אני בוחרת לסבול כדי שבסוף, כאילו, מי שיש לו למה לחיות יוכל לסבול כל איך, משהו כזה, זה אני חושבת הציטוט. אבל פה לא שאלו אותי, לא שאלו אף אחד, לא שאלו אף אחד פה במדינת ישראל, משהו מונחת עלינו, ולא באמת שאלו אותי אם אני מסכימה או לא מסכימה, אם אני רוצה או לא רוצה, אז אתה מתאר חוזה זוגי, אני נורא אוהבת את ההגדרה הזאת של חוזה זוגי. כי חוזה זוגי זה אומר שישבנו ודיברנו במילים או בהסכמה שבשתיקה, דברים התקבעו, אפשר לדון על זה, אפשר להגיד, שמה, הסעיף הזה לא מתאים לי. פה אני חושבת שאולי זה משהו שהסרט הזה, הסרטון הזה של ארץ נהדרת, שבאמת העונה הזאת לפחות שלהם, אני מרגישה שהיא מאוד מאוד טובה. הם מנרמלים המון דברים. הם כאילו מאפשרים, לפחות בסרטון הזה נגיד, או יש עוד כמה סרטונים שאני חושבת, שהם מביאים את השכלה. זאת אומרת, את זה שהילד מגיע לגן עם הכיסוי מיטה, שלא קיבלת, שלא שלחת סנדוויץ' היום, שלא הלכת לקוסמטיקאית, זאת אומרת, הרי הרבה פעמים יש לנו כל מיני סרטים כאלה, כאילו מאיפה אנחנו מקבלים את המידע שלנו מה קורה במלחמה, אז יש את כל הסרטים ההוליוודיים האלה, נכון? אני גדלתי על טופגן, כאילו אהבה בשחקים, הוא תמיד נורא יפה, והוא תמיד, אפילו כשהוא מזיע במטוס, אז זה זיעה כזאת הוליוודית. הוא תמיד גיבור, הוא תמיד חזק, הוא תמיד זה, בהוליווד הכל אסתטי, וזה לא עובד בשום ככה, זה לא תחום, עובד ככה בחיים. זה לא כך. אפילו מה שאנחנו משדרים, אני חושבת, יש את כל גם בשעות החשוכות של הלילה, נכון? שכאילו רואים אבא מגיע לגן ויש את השיר הזה ברקע, והילדה שלו בת השנתיים רצה אליו, קופצת אליו, הוא עם המדים, הוא מחבק אותה, אבל גבר ש4 חודשים לא היה בבית ולא ראה את הילד שלו או את הילדה שלו לתקופה הזאת, מאוד יכול להיות שהילדה לא תקפוץ עליו, היא לא תבוא ותחבק אותו, זאת אומרת, זה שהשיר ברקע, אגב, הוא לא באמת מתנגן ברקע, מוסיפים אותו בעריכה. ומה שיפה פה זה שבאמת אומרים, תשמעו, כאילו זה לא בהכרח כזה הוליוודי, זה לא בהכרח נכון. כזה יפה, יכול להיות שזה לא ייראה ככה. נכון, כמו שגם כשאני הייתי חוזר ממילואים פעם, אז הבת שלי נורא כעסה עליי, לא הייתה מדברת איתי והייתה מפשירה, וגם אני שומע מהרבה גם מאבות פה, שהילדים באים ואומרים, מה אתה שייך לפה? או שאמא צריכה לעזור לי, כי מה אתה קשור, או שאני כבר עושה לבד, אני עושה את זה לבד. בעצם הסתגלנו בלעדיך. איזה קשה זה לשמוע דבר כזה, לא? אז תלוי איך אנחנו עוד פעם תופסים את זה ומבינים את זה. נגיד, שמעתי ממש השבוע מאבא שבא ואומר, אני מבין, זה לאט לאט, אני גם לא יודע מתי יקראו לי שוב, אז אולי זה טוב. וואי, אתה יודע, כשאתה אומר את זה, אני חשבתי על זה לפני ההרצאה הזאת, שבעצם שישבנו והכנו, אז אמרנו, טוב, חיילים משתחררים עכשיו, הם חוזרים הביתה, נדבר על החזרה הביתה. אבל דיברתי אתמול בערב עם קולגה יקרה, מישהי באמת שיש לה המון המון ידע, והיא נתנה לי המון המון מחשבות, והיא אמרה לי, כל מי שדיבר על שחרור, אני חוזר הביתה, הוא הזכיר באותה נשימה,
שעוד איקס חודשים כנראה חוזרים. זאת מהמם. אומרת, כל החוסר הוודאות הזאת, כל החוסר שליטה שדיברנו עליו שהתחיל בשמחת תורה, הוא בעצם עדיין מלווה. אז אתה משתחרר הביתה, ואתה אומר, אוקיי, יכול להיות שעוד מעט, עוד חודש, עוד 3 חודשים, אני שוב אחזור לשם, וזה פתאום, שוב המעברים הם בפרונט. שוב, איפה אני נמצא, האם אני בצבא, אני בבית, הוא נוכח כאן, אפשר כבר לתת לו בחזרה לארגן את הפלטה של שבת, אפשר להיחשף בפניו, אפשר להיפתח שוב, גם נפשית, גם אינטימית, גם מינית, או אולי נחכה קצת, כי ממילא עוד מעט הוא הולך, אולי אז נשמור על בשביל מה עצמנו. לא נספיק, יש כאילו את השעון חול הזה, ואני חושבת שזה הכי מעניין, כאילו, זה מתחבר לי בעבודת הדוקטורט שלי, אביבה הזכירה שחקרתי את טהרת המשפחה, אז יש איזה מונח שקראתי לו אפקט יום הזיכרון ויום העצמאות. שרגע אחד הכל אסור, ואז מתחתנים, ואז הכל מותר, ואז שוב צריך לפרוש, ושוב הכל אסור, וזה נורא מזכיר לי את זה כאן. זאת אומרת, רגע אחד הוא בעזה, אני לא יכולה להטריד אותו, אני לא יכולה להגיד לו, כאילו, אני צריכה לשמור עליו, אני צריכה לגונן עליו, בסדר? ואז הוא חוזר ב-24 שעות האלה והכל מותר, אז מה, איך נתמודד עם זה? כאילו, להגיד לו, לא להגיד לו, מהמם. תן לי דקה להתרגל אליך שוב, שלא תמיד צריך דקה, לפעמים צריך יותר. תמיד צריך יותר. זה תמיד ממש צריך... מסלול נחיתה שהוא לוקח זמן, וקשה לצפות כמה זמן הוא ייקח. אבל ואני חושב אנחנו יודעים לצפות מה יקרה לגברים. הגברים מתנתקים. חננאל, תקשיב, אתם לא משתפים, לא מדברים. מה הקטע שלכם? למה הניתוק הזה? למה לא לבוא, לשבת, לספר לי מה עובר עליך, איך אתה מרגיש, מה אתה חווה, איך היה לך, הלב זה לא מחסן, בוא תשתף. מה? אוקיי, אז עכשיו אנחנו נכנסים לשאלה אחרת. אני חושב שהשאלה של איפה המקום שלי ואיפה המקום שלך והכרה הדדית לא נתנו לה עדיין מספיק מענה, ופה אנחנו אז שואלים למה, תענה קודם על זה, ואז אז יכול להיות קודם על זה שקפצתי ואז מהר כי נעבור. אני מתרגשת, אוקיי, אבל סבבה, כאילו, תענה. אחלה. אז בעצם השאלה היא איך אנחנו יכולים לתת מקום לחוויה של שניהם, שהיא עכשיו לבד, בלעדיו. עכשיו זה כבר 4 חודשים. ו... ואז שהוא חוזר, אומר, איפה יש מקום למה שמטריד אותי, מה שמעסיק אותי. בזמן שגם אולי הוא שואל את עצמו, או שהיא שואלת, היא כבר מנהלת את התסריט של מה עם המקום שלו, ושאומרים לנשות מילואים, חשוב שתעטפו אותם, ושתהיו רכות איתם, ותשמרו עליהם בצורה עדינה. אז איך אפשר לתת מקום לו ומקום לי, כשנוצרת חוויה של זה, או של או, שזה או אני, או הוא. עכשיו, ונשים גם נולדות לזה, הן נולדות ללהיות המטפלת. כאילו זה בסדר, אני אשים אותך בפרונט, אתה תישן, לא ישנת עכשיו 3 חודשים, בוא תישן, גם אני לא ישנתי. מהמם. אז נשים הן נכנסות לתפקיד של המטפלת ואומרות, טוב, בוא נוותר על המטפלת זה. המקריבה, אגב, כאילו המקריבה, נכון. החיילים, הגברים מקריבים את עצמם דרך היציאה לקרב והיציאה מהבית, בין אם לעבודה בשעות ארוכות ובין אם במלחמה. ונשים הרבה יותר מקריבות את עצמן דרך בקשרים, מערכות יחסים. ו... ואז יש גם את הצד שלו שגם הוא עובר דברים, שאולי את חלקם הוא רוצה לשתף, נגיע לזה עוד רגע. אה, והשאלה היא איך יכול להיות מקום פה לשניהם, כי אם שני אנשים רוצים לדבר ביחד, אז אף אחד לא שומע אף אחד, כן? ואם שני אנשים עסוקים בכאב שלהם ובמה שמטריד אותם והם פה, אם אני כאן בצורה מאוד אינטנסיבית, אני לא יכול להיות שם. אין לי את המקום, אין לי את הריכוז ואין לי את היכולת. ואז כשמישהו מדבר זה מעצבן אותי. אני מרגיש שלוקחים ממני. ואז אחד הדברים שהם חשובים בכלל בזוגיות, זה לבוא וגם לשים לב שאומנם, אנחנו מקדישים לשיחה שעה, אולי אם נותנים לאחד את הבמה, בשעה הזאת באמת יש מציאות של או-או, זה או אני או את. מישהו במוקד ומישהו במרכז. אבל אם אנחנו לוקחים עוד צעד, זום אאוט, ואומרים, יש לנו יום שלם, יש לנו 3 ימים ביחד, שבוע ביחד, אז בסוף אנחנו נשמע אחד את השני. כלומר, גם בשגרה יש ימים, גם בלי מלחמה, יש ימים שהם עמוסים, ולא הספקנו לשתף, והוא לא יודע מה עובר עליי. ו... וכן, יש אנשים שיש להם את המשאלה שדווקא בן הזוג ידע מה קרה להם, בטח ובטח בתקופה שהיא מאוד טרנספורמטיבית, כלומר אנחנו השתננו, כולנו השתננו, אז לבוא ולעדכן גרסה, אני אכיר את הגרסה החדשה שלי, והיא תכיר את הגרסה החדשה שלי, ואני אכיר את הגרסה החדשה שלה, יש בזה משהו שהרבה פעמים אנחנו רוצים, אבל יש בזה גם משהו מפחיד.
כי גם זה בעצם יהיה לבדוק איפה אנחנו בזוגיות שלנו, מה קורה פה. האם זה אותו דבר? האם אנחנו ממשיכים באיך שזה היה לפני, או שקורה פה משהו אחר? וזה אני גם מאמין שגם מיוחד יהיה לך הרבה מה לומר גם בהיבט המיני, שגם שם השאלה של מה שהיה הוא שיהיה, או שקורים דברים אחרים, גם הרבה פונים עם ביטויים גופניים וקשיי תפקוד שונים, גם אצל גברים וגם אצל נשים שהם מופיעים עכשיו. כי הסדר שהיה עד שמיני עצרת הוא הופר. ואנחנו פה במציאות שהיא עדיין במציאות של הסתגלות, והיא מאוד מאוד לא ברורה, כי אנחנו לא יודעים מה היה ומה יהיה. ואז ברמה הפרקטית לבוא ולומר לעצמנו את השעה הזאת, וגם אפשר לדבר על זה, בשעה הזאת בואו נתמקד בך, ובשעה הבאה נתמקד בי, או איך זה נשמע לך, ומה נראה לך אפשרי, ומה נעשה. אני חושבת אז שכשאני מקשיבה לך, יש איזו תמה כזאת, לפחות אצלי זה עולה, ואתה יודע מה, אולי זה גם היה פה באיזושהי הבהרה למפגש, של חייבים להספיק, של השעון חול הזה שמתקתק. כאילו אמרת, יש לנו שעה, יש לנו יומיים, יש לנו שבוע, ואמרתי, למי יש שבוע? למי יש שבוע? כאילו, הם יוצאים מעזה ל-24 שעות, הם חוזרים. יש לו כיתת כוננות. בואו לא נדבר רק על מי שנמצא בעזה. יש כיתת כוננות. יש אנשים מפונים שנמצאים בבתי מלון. איזה פרטיות יש להם? זאת אומרת, הזמן מתקתק לנו כל הזמן. אנחנו סופרים ימים. אנחנו סופרים כמה ימים עברו מאז שמיני עצרת, כמה זמן מאז שהזמן החטופים קפא. נמצאים שם. ובעצם אני חושבת כמה הדריכות הזאת, כמה חוסר הוודאות הזאת, כמה השעון חול שיורד לי מול העיניים, כמה הוא אנטיתזה לכל הנושא של איך צריך להיות במיניות. זאת אומרת, כשאתה אומר משפט כמו, אם אני שם בצורה אינטנסיבית, אני לא יכול להיות כאן, עם כל התגובה הזאת של fight or flight, ואני כל הזמן דרוך, אני אומרת כמה זה הקיצון של מיניות, כשבמיניות צריך נכון. להיות בנינוחות, צריך את הרוגע, צריך להיכנס לתוך המעגל, צריך להרשות לעצמי להוריד את השריון גם הפיזי וגם הנפשי. זאת אומרת, יש איזה חייל שדיברתי איתו לא מזמן, הוא אומר, תקשיבי, אני 3 ימים לא הורדתי את המדים. אמרתי לו, למה אתה לא מחליף? היה שם איזה אירוע, והוא אמר לי, לא יודע, אולי איזה סוג של שריון, אוקיי? צריך להעיז להוריד את המדים. עכשיו, ללבוש את האינטנסיביות הזאת, זה הישרדותי. זה לא זה, זאת אומרת, אני לא יכול להוריד את השריון מהר מדי, כי יכול להיות שיקרה עכשיו עוד משהו, אי אפשר. הדריכות היא באה בצ'יק, זאת אומרת, אני שומעת אזעקה, כל הגוף שלי דרוך, כל האנדרנלין, כל האנדרופינים, הכל נמצא. אבל לעבור מהדריכות חזרה לשגרה, זה לא בכפתור של און ואוף, זה חייב שזה ייקח זמן, וזה נורא נכון, כי יכול להיות שהסכנה עוד נמצאת. אז אני אומרת לעצמי, אוקיי, הוא קיבל 24 שעות, אתה יודע מה, הוא קיבל אפילו שבוע. לוקח זמן, אני חושבת, גם למי שיוצא משם, מהמלחמה, להירגע, וגם לאישה שנמצאת בבית, וואי, אני חייבת לספר, אתמול בערב היה לי מפגש מאוד מאוד מרתק על מיניות וזוגיות בהקשר של אלמנות, עם מוריה דורות בן ארי, שבעלה חגי נהרג בצוק איתן, והיא נישאה בחדש לאביו, שהוא גם איש צבא, והיא סיפרה ממש נורא יפה, היא אישרה לי לספר את זה פה, אז אני ככה מרשה לעצמי, היא אמרה שחגי היה קורא לה בצל. למה? כי כשהוא היה חוזר לחופש מהצבא, הוא היה מגיע לשבת, אז כאילו בהתחלה היה לה המון שכבות, ולאט לאט, כאילו לאט לאט במהלך השבת היא הייתה מתקלפת, וכשהיא כבר הייתה אז הוא היה צריך לחזור לצבא. עכשיו אני חושבת על כמה אנשים עוברים בדיוק הדברים האלה עכשיו. כמה זה קשה להיות אני. אתה אמרת נהדר, חננאל, שאנשים הם אחרים עכשיו. האנשים ב4 חודשים האלה, הילדים למדו לעשות דברים אחרים, האישה למדה לעשות דברים אחרים, וגם על החייל, או לא משנה אם הוא בכיתת כוננות, גויס, לא גויס, גם על כולנו עוברים דברים. כן, ואיזה קשה זה לתת למישהו לראות לתוכי. נכון. ואני חושב שיש פה משהו אמיתי בעניין, הרי בעצם אולי נשתמש במילה שלא דיברנו, שזה התמסרות. אנחנו רוצים שתהיה התמסרות, בין זה יש גם התמסרות למשימות של הבית הטכניות, ויש התמסרות על היכולת להקשיב לאישה, לילדים, לכל מי שנמצא, ויש גם התמסרות במובן המיני, והגופני של להיפתח, וכאילו שמישהו יחזיק אותי,
שיהיה הגב שלי רגע. עכשיו, לבוא ולהישען על מישהו שעוד יומיים לא נמצא פה, זה מעשה מסוכן. זה מעשה שאנחנו יגרום לנו כנראה ליפול. נכון. ולכן השאלה שמלווה אותנו, גם אם אנחנו לא שואלים אותה באופן מפורש, זה האם בטוח לי להיפתח? האם בטוח לי להיחשף? האם בטוח לי להתמסר ולהישען? או שזה לא בטוח. האם תהיה בשבילי? האם נכון, אתה תהיה בשבילי, או שאני אשען, וזה לא קיר, זה... כן. אני אפול. ואיך אני אאסוף את עצמי כשעוד יומיים אני יודע שאני צריך לחזור לאיפה שאני נמצא בצבא, ואיך את תאספי את עצמך כשעוד יומיים אנחנו שנינו יודעים שאני אחזור, איך זה יהיה? זה דורש כוחות והתארגנות. אצל רוב האנשים זה לא בא ככה. ולכן, כלומר, זה לא בעצם השאלה של ההיקשרות, האם בטוח לי להיפתח או לא. וחשוב לי להגיד, בהרבה מצבים פה, בוודאי עם אפטרים ודברים כאלה, התשובה היא, הרבה פעמים לא. האם נכון לצפות גם ממנה וגם ממנו להתמסר עד הסוף באפטר של 24 שעות? האם זו ציפייה מתאימה? תלוי מי הם. יש אנשים שמסוגלים. אני חושב שהרוב לא. Mm. הרוב ישלמו אחרי זה מחיר. כי הם פותחים את הלב, וזה משהו ששמעתי המון. גם מהנשים וגם פחות מגברים, כי הם באמת שם והיו מנותקים יותר גם בהשגה, אבל הקושי של המעברים. והקושי הזה הוא גם מושפע מחלק אחד מהציפיות שלנו, מה אנחנו מצפים שיקרה ומה לא. ואז למשל, אם אני לוקח את זה גם טיפה פרקטית, בטח בהיבט גם המיני, לבוא ולחשוב האם יש לנו סיכוי למיניות נינוחה של חופש שאין לנו אף אחד על הראש ויש לנו זמן, או שלבוא ולארגן את זה גם בצורה שהיא אולי יותר ממוקדת, תכליתית, שהיא בוודאי לא האידיאל ולא השאיפה. הרי גם שתי איכויות נורא נורא חשובות במיניות, זה יכולת להיות מחוברים לעצמנו, לגוף ולנפש, וגם היכולת להיות בו בזמן מחוברים לבני הזוג. והאם אני שחזרתי ואני חוזר עוד רגע ולא התקלחתי 1,000 שנים, כאילו האם זה ריאלי שחייל שחזר אחרי כל כך הרבה זמן יהיה מחובר לעצמו באופן עמוק? כאילו לחשוב על איך הוא מתייחס אל עצמו מבחינת אוכל, מבחינת הצרכים שהוא עושה, השינה שהוא ישן ולא ישן. כלומר, ברגע שבדרך כלל אנשים שמים על עצמם מדים, הדיגניטי, הכבוד האנוש שהם מייחסים לעצמם, הוא צונח ב10 דרגות. הם מוכנים לאכול דברים שבאזרחות הם לא מתקרבים אליהם, טבענו אוקיי? סרטונה, שמעתי. אבל אתה יודע, אתה מדבר ואני אומרת לעצמי, כאילו בראש יש לי קול כזה שאומר, בוא'נה, זה לא פייר. זה לא פייר. כאילו, בסדר, אז שמה אתה מגן על עצמך כשאתה בבית, אתה לא שם, אז בוא, לפחות, כאילו אתה מתאר מצב שאני אומרת, אז מה, אז היא רוצה, כאילו, היא מתמודדת באמצעות לדבר, ככה היא תתקרב אליו. והוא, אתה אומר, בוא נבין אותו, הוא מתנתק. כאילו, כי יש, לניתוק הזה, יש חשיבות, הוא ממלא תפקיד, אמרנו. ו, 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 וכל צד מתמודד עם המתח, בסדר, בדרך שלו. נכון. אבל זה לא פייר, איך מגשרים על זה? איך מפגישים את הרצונות והצרכים של כל אחד מבני הזוג? נכון, אז זה באמת מאתגר, כי בעצם יש לפחות, אפשר לחלק את הצורות התמודדות שלנו, את מנגנוני ההגנה לשתי משפחות, את ההגנות המחברות של לדבר ולשתף ולהתקרב ומגע פיזי, ויש את ההגנות המנתקות, שזה ללכת, שזה לעשות במקום להרגיש, וזה לא לדבר, וזה להימנע מדיבור ולהדחיק ולהכחיש, והדברים האלה הם הגנות מנתקות. והרבה פעמים אני חייבת, בני יואו, זוג סליחה מגיבים שאני אחרת. עוצרת אותך באמצע. וזה מתחיל בגיל צעיר, אני נסעתי פעם עם הבן שלי באוטו, ואני אומרת לו, יונתן, על מה אתה חושב? הוא אומר לי, אמא, אני לא חושב על כלום. אומרת לו, איך זה יכול להיות? אז הוא אומר לי, בנים יכולים. כאילו, אני- עכשיו, מה זה לא חושב על כלום? תשתף, אין מצב, אנחנו נוסעים כבר 5 דקות באוטו, לא חשבת על כלום? אבל זה מה שאמרת, כאילו, זה מה שאתה אומר, זה מה שקורה. אז סליחה שעצרתי אותך, פשוט רציתי לא, את להסביר שזה... צודקת. גם יש טענות מחקריות כאלה, אני לא קראתי את המחקרים האלה אישית בפנים, אבל יש טענות שנשים גם חושבות, לא רק מדברות, זה בוודאי יש, שמדברות יותר מילים מגברים, אבל גם חושבות יותר. ושזה שומר על פשטות, והיכולת להצר את המחשבה, להתפקס על משהו אחד ולא לחשוב על דברים אחרים, ה-compartmentalization, לדברים שמאפיינים יותר גברים בממוצע. וגם, אם דיברת על למה אתם לא מתנתקים, יש אחד מהמנגנונים שקוראים לו, שאנשים נאטמים, שאתם נגיד צועקים עליהם או מעבירים עליהם איזושהי ביקורת והם נאטמים, כאילו יש איזה קיר ביניהם,
אז חוקר חשוב מאוד שקוראים לו ג'ון גוטמן, הוא קרא לזה סטון וול. והסטון וולינג הזה זה משהו שהוא מאפיין ב-80% מאלה שמשתמשים בהגנה הזאת הם גברים. אז יש 20% נשים, ולפעמים שניהם מתואמים בהגנות המנתקות שלהם, אבל אז יהיו לנו פחות קונפליקטים, נכון? כי אם שנינו מתקרבים, ושנינו אוהבים לשתף ונשענים, אז הגיוני שנמצא את הדרך להיות קרובים, ואם שנינו מתנתקים, אז הוא חוזר ואנחנו מתפקדים, והוא חוזר וכולם עולם כמנהגו נוהג. אבל אם יש פער בציפיות, אז מה שהיא זקוקה לו, זה בדיוק מה שמאיים עליו. הרי הוא חווה את השיתוף, או היכולת להגיד, אפילו להקשיב לילדים, לא רק לבת הזוג, שזה מציב שהוא לא יכול להיות שם. כי הוא חושש שהוא יוצף. זאת אומרת, עזבו אותי. והיא אומרת, אבל אתה משאיר אותי לבד, אתה נוטש אותי עכשיו. והוא נוטש אותה. נכון. אבל יש הבדל מאוד מאוד גדול, לא ברמה המציאותית, אלא ברמה הרגשית, של האם הדבר הזה הוא קורה, ואז הם פשוט מתרחקים, כי היא צועקת עליו ומתוסכלת ומתרחקת, או אם הוא בא ומסביר את עצמו, הוא אומר, תקשיבי, אני כרגע הלוואי, והייתי מסוגל לשמוע את מה שאת רוצה לספר לי. הלוואי. כמו שהלוואי והייתי מסוגל להתאבל עליו, וללכת לשבעה על הזה. הייתי רוצה. אבל אני ממש מפחד. מפחד זה מילה גדולה בשביל מצבים כאלה. אני מרגיש שלא מסוגל כרגע, לא מתאים לי, ואני לא יכול לעשות את זה. ואז להגיד, אני מצטער שאני לא יכול. הלב שלי איתך, אבל אני לא מסוגל לעשות את זה. זה מסר אחר. אבל להגיד דבר כזה, בוא, עכשיו שדיברת כמעט היו לי דמעות בעיניים. אישה ששומעת דבר כזה, היא מיד תתגייס, היא מיד תגיד, סבבה, מה אתה צריך? בוא תגיד לי מה כי אתה זה צריך. לראות. היא תתקרב, כי אתה לא מתעלם, כי אתה לא מתנתק, כי אתה איתי, כי אתה לא נוטש. אתה מסביר את עצמך. הלוואי, נכון. הלוואי שהיה אפשר לעשות דבר כזה. אתה יודע מה, אני חושבת, לפעמים, באמת, אי אפשר להגיד את זה ככה, כמו שאתה אומר. אבל אפשר אולי לכתוב בוואטסאפ. כאילו, אתה יודע, אז לא עין לעין. אז בוואטסאפ, אז במכתב, אז עם יונת דואר, ולמלא אותה אחר כך בצנוברים לא יודעת. כאילו למצוא את הדרך שמתאימה, כדי אפילו ליצור איזה קוד. זאת אומרת, אני מוצף עכשיו, אני לא יכול. אני רוצה, אבל אני לא יכול. כאילו, ככה כן. זה לא משאיר לבד. שזה בכלל בחיים. זה רעיון טוב. ואז גם אפשר לחשוב, בגלל שבזוגיות יש מעגל של דינמיקה שבדרך כלל מזין את עצמו, אז אם אנחנו חושבים גם מה יכול לעזור לאישה פה וגם לא, זה אם למשל היא תבוא והיא תגדיר מה היא רוצה. גם לעצמה לבוא מה אני רוצה עכשיו בשיחה הזאת, ולה- ו- ואז גם לבוא ולהגיד לו, אני רוצה עכשיו לדבר איתך 10 דקות על איך הילדים היו בתקופה הזאת, או על איך הסתגלתי לעשות את כל הדברים שבשגרה אני לא עושה. איך זה היה לי? כי חלק אני יכולה לספר איך הצלחתי ואיך אני עכשיו מרגישה מסוגלת, וחלק איזה סיוט זה ואתה כזה חסר. או על ההיעדר שלך הוא מאוד מעלה את הערך שלך בעיניי, ואני כל כך מתגעגעת, ואני רוצה גם להגיד לך את זה. אני חושבת שכל אחד אבל אז, מאוד יכול ליהנות משאומרים לו, תשמע, אתה חסר. האם הוא יכול להחזיר זה לה גם ולהגיד, יכול להציף באשמה. חסרה לי. כן? אתה חושב שזה יתפרש בתור אשמה? אז זה לא תלוי זה איך תלוי. אומרים? זה מאוד, זה גם תלוי איך שומעים, לא רק באיך אומרים. כן, נכון, נכון. אז אני זוכרת כלומר, שהיה זה לא איזשהו פשוט. שלב כשהכנו את ההרצאה הזאת, כתבתי לך כזה בוואטסאפ, זה הכל מתחיל ונגמר בתקשורת. וזה בדיוק זה, כי תקשורת זה לא רק להגיד, תקשורת גם איך הצד השני שומע, ובאיזה טון השתמשתי, ובאיזה מילים בחרתי להגיד, וזה בדיוק זה. נכון. אבל עוד פעם, זה תלוי, המסר הוא נוצר בסוף ביניהם, גם לפי השומע וגם לפי הדובר. אז אם אנחנו מצליחים להסביר מה הציפיות שלנו בצורה ברורה, יהיה יותר קל למי שמצופה ממנו להגיב ולהגיד זה אני מסוגל, זה אני לא מסוגל. אז בעצם אני מנסה ככה עכשיו לעשות איזה סיכום ביניים, בסדר? אמרנו שאנשים הם שונים, בסדר? יש גברים שונים, יש נשים שונים, אנחנו במציאות שונה. מציאות של מלחמה, מציאות של איום קיומי, מציאות שכל משפחה במעגל אחר חובה את החוסר שליטה, את החוסר ודאות, את המלחמה שאנחנו נמצאים בה. אמרנו שכל צד מתמודד בדרך אחרת, מתחים של קרבה ומרחק, בסדר? הוא נלחם והוא צריך להיות מנותק והוא צריך להתרכז ולהתפקס, והיא מטפלת ומנהלת את כל מה שקורה בבית. אגב, יש גם נשים במילואים וגברים שנשארו בבית, אבל
אנחנו פה נותנים את הרוב, ואמרנו שקודם כל בוא נכיר בפער, בסדר? כאילו הפער הזה הוא לא חדש, הוא היה גם בעבר, פשוט זה היה פחות דרמטי. אמרנו גם שזה טוב שכל אחד יקבל באיזושהי צורה לבנות איזשהו לוז מבחינת העוגה שיש לנו, אם יש שבוע, אם יש יום, אם יש 24 שעות, אז כל אחד יקבל את הצורך שלו, אוקיי? זמן לבד בשבילך אם אתה צריך טיפה להתנתק, או יש גברים שאוהבים להיכנס לשירותים עם עיתון, וזה הזמן הקדוש שלהם, או כן, עם מישהו אמר לי, הטלפון. השירותים זה הממלכה שלי. נכון. אז זמן לך, אבל גם זמן לי, וכמה זמן אני צריכה, ואיך, אגב, שזה באמת משהו שאנחנו מכירים מהחיים האמיתיים, וגם אמרנו שאולי לזכור כל הזמן שצריך דקה להתרגל אליך שוב, אבל שדקה לא מספיקה, אוקיי? ושצריך להכיר מחדש, אוקיי? זאת בדיוק, אומרת, הנקודה הזאת היא מאוד חשובה. את האחרת להכיר שלמדת מחדש, צריך שעון לבדוק. שבת או פלטה בלעדיי, אתה שראית דברים שנחקקו בך ובהכרח שינו אותך או נגעו בך, ואני לא רואה דרך שבה לא היית משתנה כי עברת דברים, ולהגיד את זה נעים מאוד, מי אתה עכשיו? נכון. עוד לפני שאנחנו מדברים על מיניות, שאנחנו מדברים על זוגיות. עכשיו, איך עושים את זה? אמרנו שמדברים, אז יש המון המון, אפשר לכתוב באינטרנט 36 שאלות, ויש שם שאלות של להכיר, שאלות חמודות נורא, ויש את 99 דרכים, אתה מכיר? אוי, אי אפשר לראות את זה, כי יש לי את הרקע, הנה עכשיו רואים, נכון? זה 99 דרכים, זה מלא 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 שאלות, נורא נורא טובות, אני לא מקבלת אחוזים, אז לא חייבים. ויש את הודיה, שעשני כרצונו, רגע, את זה לא בכלל לא רואים. רואים. לא רואים. מה נעשה? טוב, אנחנו, תעשו חיבורים קוראים לזה, זה נחמד, זה... רגע, בסוף אני אצליח, לא, הנה, לא משנה, ככה זה נראה. ויש עוד משחק שיצא שהוא נורא נורא חמוד, אני חושבת שהראיתי את זה גם במפגש הקודמת, זה נקרא ילדים מדברים, ילדים והורים מדברים מלחמה. אני רוצה להגיד שבעיניי את המשחק הזה אפשר לעשות גם שני בני זוג, יש פה, זה חמוד, יש פה כאילו קריקטורות של ראש הממשלה ושל הרמטכ"ל, וכאילו בשר, זה ממש נהדר. אנחנו כל הזמן רואים לדבר, אבל תמיד שואלים איך לדבר. זה נורא קשה לדבר. זה מאוד קשה. כאילו הדבר אולי הכי, זה הפתרון לכל דבר, אבל זה גם הדבר הכי קשה כן. בעולם. ואז אני מציע ממש לחשוב בדוגמאות קונקרטיות. כמה שיותר קונקרטי. הרי מה שאנחנו גם עושים גם במוח, כשאנחנו נכנסים לסביבה חדשה, אז אנחנו מתחילים לשים לב איפה משהו נמצא, איך המשהו הזה עובד. אז אפילו בגלל שאנחנו מנסים להתייחס גם לזוויות של מיניות, הרי יש את המגע שאנחנו רגילים לזה שהם אהבו, לא בטוח שזה יהיה נעים להם עכשיו. למה? כי הם במצב אחר. נכון. מה? לבוא עם שההנחה היא שההנחות שהיו קודם לא תקפות. אנחנו הרי אוגרים ידע על בני הזוג שלנו, אנחנו מסתנכרנים, עושים המון דברים שמאוד משרתים אותנו. ועכשיו משהו פרם את הסדר, ואנחנו צריכים להתוות אותו מחדש. לא את כולו, ואנחנו צריכים לבדוק. יש דברים שנבדוק והם יהיו אותו דבר, ויש דברים שנבדוק והם ישתפרו. אוקיי? יש אנשים שחוזרים מהמילואים וחלקים בהם, והם חוזרים עם המון דברים שיש להם המון ערך, ותחושת מסוגלות ועוצמה, וגם דברים חיוביים. ונשים שיוצאות, עכשיו אני יודעת לעשות את זה ואת זה ואת זה, והן ישמחו בחלקים ממה שקרה. זה לא רק שלילי וקטסטרופה, אבל יש גם את החלקים שנפגעים, או דברים שהיום הם מאוד מאוד רגישים. ויותר קשה להתקרב אליהם, גם בנפש, גם בגוף. כלומר, אני לא יודע אם מישהו שעכשיו, גם היא, אם משהו השתנה באיך שהיא שותה קפה. כאילו על היי, העצבים, זה קדוש, בוא לא ניגע בקפה, בסדר? אני לא שותה קפה אז אני לא יודע, אבל אולי יש אנשים עד שהוסיפו עכשיו... עכשיו סוכר, או הפחיתו סוכר, או מוסיפים אלכוהול לקפה. כלומר, וואי, רגע, הנה בקטע הזה מארץ נהדרת, היא אומרת שמה 90 ימים לבד, נכון? יומיים זה היה נחמד, אז כאילו, נכון, יש משהו כאילו הלבד תמיד, מה פתאום להיות לבד, אבל בן אדם צריך זמן לבד, ואחר כך יש את הקטע שהיא מרוקנת את הקלונקס, נגמר לה הקלונקס, בואו ננרמל את זה, כמה אנשים באמת זקוקים לאיזשהו ממסך, אם זה כדור הרגעה, טבעי או לא טבעי, אם זה אלכוהול בקפה, רויטל ויטלזון עשה את זה יפה זה זמן בפוסטים שלה, לתרגל הגנות מנתקות. בדיוק. זה הזמן, בשביל זה הן פה. עכשיו, אחר יש כך הגנות יגידו מנתקות. שעודדנו את כולם ללכת לפרק בקבוק יין בשביל להתמודד. לא, אנחנו בעצם אומרים
שעושים מה שצריך, מתמודדים עם מה שאפשר. אבל בוחרים גם, כלומר כן חשוב לבחור, אנחנו לא רוצים, קלונקס זה גם ממכר, כלומר בסוף אנחנו לא רוצים למצוא את עצמנו מכורים עכשיו לאורך זמן, לא לאלכוהול לוקח יותר זמן, אבל כל מיני דברים, לבחור, לדעת אני יכול לאכול עכשיו או שוקולד, או לשתות את זה, או לעשות את זה, או להרים טלפון, ולהתחיל, זה ממש, לעשות רשימה, אני עשיתי גם לעצמי, רשימה של דברים שמבסטים אותי, מקלחת, לשטוף כלים, לדבר, מלא דברים, כמה שיותר קטנים, זה מעולה. ולהגיד שזה ולנהל את זה. בסדר, שאנחנו לא משוגעים, כולם עוברים את זה עכשיו. זו תקופה שצריך לדעת איך להרים את עצמך. וזה בסדר גם לא להרים את עצמך. ולשכב במיטה ולשים את השמיכה מעל הראש ולהגיד, עכשיו אני לא קמה. לרד עד להטעין מחדש. כאילו אי אפשר להסתובב עם אדום בפלאפון כל הזמן. כלומר, אפשר, פשוט חבל. כן. ואתה יודע, כאילו, אני חושבת על זה, אנחנו מדברים על כל מיני דרכים בעצם להטעין ומשאבים, נכון? אמרנו תקשורת, אמרנו לדבר, ואתה מקודם זרקת מגע. ואני ממש רוצה להתעכב על זה, כי מגע זה משאב מאוד זמין, יותר מקלונקס, יותר משוקולד, הוא זול, הוא נמצא, ודווקא בו אנשים מאוד מהססים עם להשתמש, ויש במגע, אז אני לא מדברת עכשיו על מין, בסדר? למרות שגם מין ויחסי אישות יכולים לתת הרבה. יש זוגות, כאילו אנחנו הולכים ישר על הסטיגמות של הגבר רוצה, והיא לא רוצה, והיא כאילו אומרת מה, הוא חוזר, והוא רק רוצה סקס, כאילו יש איזה מין כן, סטיגמה המציאות כזאת, הרבה יותר שגברים מגוונת. רוצים, נשים לא רוצות. אז אנחנו גם ניגע בזה עוד מעט, אבל קודם כל אני רוצה להגיד על המגע. כמה המגע הוא חשוב, איזה דברים, איזה פונקציות פיזיולוגיות הוא מספק, של הורמונים, של אנדרופינים, של תחושות טובות שיש בגוף, ובנפש, באינטימיות, בקרבה. יש תרגיל שאני נותנת בקליניקה לבני זוג, פשוט לעמוד ולהתחבק. והחיבוק הזה זה אחד הדברים הכי מדהימים שיכולים לקרות לשנייה, כאילו אתה גם נושא את עצמך וגם נשען על השני. ואנשים מהססים להשתמש במשאב הזה, כי אוקיי, אני אחבק אותו ואז הוא יוצא סקס. אני לא רוצה סקס, אני רוצה חיבוק. וקודם כל, אז בואו שנייה נוציא את זה מהלקסיקון, כאילו אנחנו בני אדם יכולים לדבר. ובית אני רוצה וזה להגיד, משהו שהמון נשים לחוצות ממנו, גם בלי מלחמות. העניין, נכון, המדרון החלקלק, כאילו. זה היה שאם גם יש מגע, זה מגע שהולך, קופץ מיד המיטה. נכון. ודבר השני, שדווקא כאילו, זה נורא נורא חשוב לי להגיד, שהרבה פעמים לגברים, הם גם לא רוצים, כאילו, גדלנו על זה שגברים רוצים, גברים רוצים מין ונשים רוצות אהבה, נכון? כאילו, זה איזה סטיגמה כזאת. אז זה לא נכון, יכול זו להיות הנחה שחייל תרבותית מגיע, שהיא נמצאת עד היום. נכון, נכון, כן. ואולי הוא לא רוצה, אולי הוא לא רוצה את היחסי אישות, אולי הוא רוצה את החיבוק, אבל אולי הוא לא יודע איך להגיד את זה. אולי הוא למד שגבר תמיד צריך לרצות, ואתה חוזר מהצבא אז אתה חייב, והוא רוצה את החיבוק והוא לא יודע איך לבקש את זה. זאת אומרת, ודרך היחסי אישות הוא אומר, טוב, בואי נגיע, כאילו בואי נקבל את המגע. אגב, יכול להיות גם שהוא רוצה יחסי אישות וזה לגיטימי לגמרי. אני מכירה זוגות שזה מה שעובד להם. שהגבר ישתחרר אחרי 3 חודשים, הוא לא, כאילו, הוא עכשיו חזר לעבודה וכל העניינים וכל הבגנים וכל לסדר את הנזילה בבית ואת כל הדברים, והיא חזרה לעשות את כל, והם כל כך עסוקים, ובמיטה זה מה שעובד להם עכשיו. ואיזה יופי שהם מכירים בזה והם דיברו על זה. אומרים, אוקיי, זה המשאב שלנו. ושהחיבור המיני הוא יכול להיות אירוע ישיר של קרבה וביטחון ושייכות, וכאילו זה מסלול עוקף דיבור, שזה גם ערוץ תקשורת, שהוא ערוץ תקשורת גופני. ויש כאלה שזה עובד להם. עכשיו, יש זוגות שאחד מחפש את זה והשני לא מתאים לו. אבל לפעמים זה גם יכול להסתנכרן מצוין, וגם בכלל לראות גם את המיניות במקום הזה כחיפוש אחרי קרבה. ושייכות וחיבור, אולי גם חיפוש לראות שיש דברים שנשארו בטוחים ובסדר. אז אנחנו כאילו, אחרי פיצוץ אנחנו בודקים שאנחנו בסדר נגיד, או באמת יש נוהל, כי אנחנו רוצים לראות שכל החוליה בסדר, אז גם לראות שהמיניות בסדר, או לראות מה קורה, ואיפה את, ואיפה זה, ואיפה הכל בבית. כן, יכול להיות חיפוש גם כזה. זה מקסים בעיניי מה שאתה אומר. אתה אומר כאילו לעשות כזה, לבדוק שהמיניות בסדר,
אז כאילו כמו ניסוי כלים כזה, נכון? לבדוק שזה, אז בא לי שפה עכשיו אנחנו נפתח סוגריים, ואנחנו נגיד מה זאת מיניות. ש, שמיניות, אנשים ישר חושבים על יחסי אישות, על יחסי מין. אבל מיניות, ארגון הבריאות העולמי מדבר על מיניות כאנרגיה פנימית, שדוחפת אותנו למצוא אהבה, מגע, חום ואינטימיות. זאת אומרת, המיניות, אנשים חושבים יחסי מין, אבל זה בעצם משמעות הרבה יותר רחבה, לא רק במיטה. זה משהו הוליסטי כזה, וזה לוקח לעוד שדות, כאילו יש פה את האלמנט כמובן הפיזי, דיברנו על מגע, דיברנו על יחסי מין, גם להגיע לאורגזמה, זה אחד הדברים שעושים לאנשים מאוד מאוד טוב, אבל יש פה גם אלמנט אבל של, היא כרוכה בהתמסרות גם אינטימיות, כן, של קרבה, ויש פה וחוסר שליטה. אלמנט של חיבה ואהבה, זאת אומרת, זה לא יכול להיות רק הדבר הפיזי, וכשאנחנו עושים את הניסוי כלים הזה, אז זה יכול להיות גם איזה משהו של אינטימיות, של רק לגעת, של להתקרבל על הספה, של להתקלח ביחד, של לאו דווקא התסריט המיני הזה, שכולם יודעים שאיבר נכנס לאיבר, וזה נורא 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 חשוב. נורא חשוב לזכור את זה דווקא בתקופות עכשיו של מלחמה, של איום קיומי, כי זה לוקח לעוד שדות של חיים. כאילו מיניות זה, פרויד קרא לזה הליבידו, נכון? ליבידו, חיות. ארוס. ארוס, נכון. תראה, אנחנו כמו אסקימוסים ושלג, תראה כמה מילים יש לנו ליצר החיים, אוקיי? זה כמו אייל שני, כאילו תשוקה זה לא בהכרח מיני, תראה את אייל שני והעגבנייה, נכון? זה חושיות, זה יופי שמשתכרים ממנו, זה עונג שהוא לא בהכרח מין, זה להתענג על החושים ועל החיות, ואני בקטע, כאילו, I'm all in. עכשיו, כשעושים את הניסוי כלים הזה עם המגע, אז זה נורא חשוב לדעת איך לדבר על זה. זאת אומרת, אני תמיד מציעה למטופלים שלי את התרגיל של הפינג פונג. דיברנו על זה בשיחה המקדימה שלנו, נכון? כאילו מישהו בא ואומר, אוקיי, בוא נלך על הסטיגמות, נגיד שזה הוא, בסדר? הוא אומר, טוב, בא לי יחסי אישות הערב, בא לך סקס, אז קודם כל לבדוק עם עצמי ולראות איפה אני נמצאת. אם בא לי, מצוין, אחלה. אם לא בא לי, אז זה חשוב מאוד שאני אהיה נאמנה לעצמי, ואני אדע מה נוח לי ומה לא, אז אני אגיד, תשמע, לא בא לי היום שאני אהיה ביחד, אבל בא לי שנתקרבל על הספה ונראה סרט. ואז הפינג פונג עובר אליו. שהשתמשת בה, מה זה, מה? אמרת, לא בא לי שנהיה ביחד. זה שקר. נכון, בא אני לי השתמשתי שנהיה במילה ביחד, לא ככה. מכובסת, כי אני אומרת לעצמי, מה, אני כי אגיד לא פה נעים לי. של אבל מרכז תראי איזה מסר עדן. את מעבירה. זה מסר, נכון. ככה הרבה פעמים הוא חווה את וואי, זה. לא בא לי שנהיה ביחד, לך תודה מפה. רבה שאמרת את זה, זה ממש חשוב, כי אני הרגשתי שאני מסמיקה להגיד עוד פעם סקס, כאילו מה, אבל אוקיי, אבל אתה צודק, אתה צודק ב100%. נכון. אז אני אשתמש אז אני אסמיק ואני אגיד את המילים הזה, אוקיי? אז לא, אני יודעת מה אני אגיד. הוא רוצה נגיד שהם יעשו אהבה, והיא אומרת בוא נתקרבל על הספה. לא בא לי לעשות אהבה, אבל כן בא לה לעשות אהבה, אז טוב, אז זה מכניס אותנו נעמי, אנחנו מבקשים עוד מפגש כדי לדבר על שפה ומיניות, טוב? כאילו, כי זה ממש מרגיש לי שצריך את זה. והנה נפלה לי המצלמה, כנראה גם היא כאילו התפתחה. רגשי. אוקיי, אז נחזור שנייה לזה של הפינג כן, פונג, סליחה. וממש תודה שדייקת אותי, אוקיי? אז הוא אומר לה, אני רוצה סקס הערב, והיא אומרת, לא בא לי סקס, בא לי שנתקרבל על הספה. ואז הוא חושב, מתאים לו להתקרבל על הספה או לא מתאים לו? אם הוא אומר שלא, אוקיי, אז לא בא לי שנתקרבל על הספה, אבל בא לי שנתקלח יחד. ואז היא אומרת להתקלח יחד פחות, וזה ממשיך הפינג פונג הזה, זה ממשיך עד ששניהם מגיעים למשהו. זה מעולה. זה בטח, הסיפור, בטח. להמשיך. כי אז הם בסוף מגיעים, אף אחד לא מוותר, אף אחד לא מתנתק, אף אחד לא אומר, טוב, היא דוחה אותי. כאילו, היא אומרת לו את הלא, אבל היא גם אומרת את הכן. וגם הוא עושה אותו דבר, ובסוף מגיעים למשהו ששניהם רוצים. אין פה פשרה, אין פה ויתורים, אין פה אני מוותר על חלק מעצמי, אלא אני יודעת מה אני רוצה, הוא יודע מה הוא רוצה, ואנחנו פה אנחנו נפגשים, ופה נהיית האינטימיות, intimacy, כאילו, ואז אנחנו, כל אחד בעצם גם מקבל את מה שנוח לו ומתאים לו, וגם נמצא ביחד. התרגיל הזה זה תופת, כן? תחשוב, כאילו, ראית רק מה שהיה פה עכשיו, כמה מחשבות סיבולת מאוד לאן זה גבוהה. יכול ללכת. מצד שני, כשזה עובד, זה מדהים. זה מדהים, הנה מצאנו משהו שמתאים לשנינו. אז בסוף אנחנו רוקדים בסלון, אז בסוף אנחנו הולכים לאכול, אז בסוף אנחנו עושים איזושהי אינטראקציה מינית שמתאימה לשנינו. מסאז', לא יודעת. אבל שנינו מרוצים, שנינו נמצאים באותו מקום, שנינו נותנים לגוף לדבר, וגם לנפש. וזה בדיוק זה. נכון. וגם חשוב להגיד, גם קודם שדיברת על מגע, כן, זה מאוד מתחבר לדבר שפתחתי איתו, שהפנטזיה הזאת שהוא יבוא והכל יסתדר מהשיר, מה הוא? יש דברים שזה רק הוא.
אבל יש דברים, אם יש ילדים, אם יש חברות, אם יש כל מיני אנשים שאנחנו יכולים לחבק אותם, מעולה. יש אנשים שאנחנו יכולים לשתף אותם באיזה מתסכל זה לעשות את מה שהוא היה עושה, מעולה. אנחנו לא חייבים לנקז את הכל רק על בן הזוג. נכון. ואז העניין של ליצור רשת, זה קשה, בסדר, זה לא שזה קל. כאילו, מי שקל לו כנראה בסדר, אז אין מה לדבר על זה כל כך, אבל אז למי שקשה לה, והיא מצפה שהוא יחזור, והיא התאכזבה באפטר הראשון ובאפטר השני, אז בואו ננסה לחשוב, אולי יש דברים אחרים שיוכלו לעזור. כי ממש. יש דברים שהם, כאילו צריך לחשוב, הרי זה, ההגנות המנתקות או הדפוס שכל אחד מתנהל בו, זה כנראה היה גם הדפוס שלהם עוד לפני המלחמה. אם הוא מהמתנתקים, אז היא כנראה פגשה את זה באלף מצבים בחיים, והגיוני שזה גם עצבן אותה אז. ואז לבוא ולצפות שדווקא באירוע כל כך קיצוני הוא יתנהג אחרת, זה משהו שמצד אחד אנחנו הכי מייחלים כי אנחנו הכי זקוקים עכשיו. כי אחרי שרבתי עם אמא שלי, אני פחות, בסדר, אז לא היית זמין, לא נורא. רבתי עם אמא שלי. אבל פה אני נורא צריכה אותך, אז המשאלה היא יותר גדולה. אבל באמת, הסיכוי שזה יצליח, אם היינו עוצרים וחושבים, גם היא הייתה יודעת להגיד, קל וחומר, שעכשיו זה לא ילך. אני תמיד מתאכזבת עם עונש סביב זה. שהתמיד והוא הזה הוא נקודה שהיא טריגר, היא כאילו צריך להיזהר ממנה. כי אם אני מראש יודעת שהוא יאכזב אותי, כי הוא תמיד מאכזב אותי, אז אבוד לנו, אז אבוד לנו. עכשיו בוא, אני גיבורה גדולה, בסדר? זה כנראה שהמחשבה הזאת תיכנס והיא תהיה, וזה בציפורניים ובשיניים. אבל אולי עצם זה שאנחנו מדברים על זה פה, אז זה מעלה את זה למודעות, שוב. אז כאילו בפעם הבאה, שנייה לפני שאני אצפה שלא ילך, אז אני אחשוב, כן, אולי אני אני יכולה לגמרי להתנהג את זה. מקבל את התיקון שלך, כי אם היא באמת הייתה מספיק מאוכזבת, היא לא הייתה מנסה. והניסיונות של ההתקרבות הם לב העניין, הם הכי חשובים. זה גם מקפינג פונג. אני מנסה להתקרב שוב, אני מנסה להתקרב שוב, למרות שאמרו לי חצי לא ושלושת רבעי לא. אני לא מוותר. אני לא אומר, טוב, עזוב, אני הולך לישון. עזבי, לא ישנתי 3 חודשים, אני הולך לישון, תעזבי אותי מהשטויות שלך. לא, אני אני ממשיך חושבת שגם ונשאר שם. גברים עם כל האמירות שלנו שהם לא קשובים והם מנותקים וזה, נורא אכפת. תראה, אני לא רוצה להגיד גברים או נשים, אבל אני לא מכירה גברים שלא אכפת להם. זאת אומרת, יושבים אצלי בקליניקה ואני רואה לפעמים גבר, כאילו אנחנו חושבים שגברים לא בוכים, נכון? גברים לא בוכים, בגיל 16 מתנוונות להם בלוטות הדמעות הרי, אבל יושבים אצל ובוכים הרבה יש את בכאב, הסיפור המכונן של מתי הפסקתי לבכות, זה דבר נפוץ, אבל כן? בוודאי שאכפת להם. איזה מין גבר שאוהב את האישה שלו ואוהב את החברים אבל זה שלו בדיוק, אבל ונעלם איך אתה ל4 חודשים? מעביר את זה? איך אתה מעביר את זה שאכפת לך אם אתה מתנתק? ואז השאלה אם בראש, בפנים, את מחזיקה כל הזמן, תשמעי, זה הבן אדם שבחרתי בו, הוא בן אדם טוב, לא סתם בחרתי בו. זה נכון איך הוא מתנהג עכשיו, ואיך אני מתנהגת עכשיו. אני באמת, כאילו, שמעתי הרבה אנשים שהם משתפים, כי הם מרגישים נוח, לא משנה אם זה דרך הפייסבוק או בוואטסאפ, סתם כאילו לספר, כאילו הייתה מישהי שאמרה לי, בשיר הזה היא כותבת, תשיגו לי את המגד. היא התקשרה למפקד וצרחה עליו, והיא אמרה, מה קרה לי? מה קרה לי? אני לא כזאת. אבל זה בסדר. זה בסדר כי כולנו עכשיו חיים על הקצה, כולנו עכשיו, האור של כולנו כל כך רגיש, והשאלה אם אני מצליחה באיזשהו שלב לנשום עמוק, ולהגיד, אוקיי, אבל אני זוכרת את העקרונות, אני זוכרת את החיבור שיש לנו, אני זוכרת מי אני ומי הוא, ועכשיו רק צריך למצוא את הדרכים איך לחזור אחד לשני. כן. כלומר, וגם יש עוד דבר שהוא לפעמים מקשה בתקשורת, זה שלפעמים הצורה שבה אנשים מביעים את האכפתיות היא יכולה להשתנות, ואז לא להיקלט. נגיד, יש את האנשים שמתקשרים דרך מחוות ומעשים. עכשיו, אולי היא, אולי הוא, מחפשים דווקא מילים. ואז אחד נורא משקיע, אבל זה מפספס את השני. שזו גם נקודה כללית בזוגיות. אבל בטח אם מישהו חוזר והוא מאוד עמוס, או היא נורא עמוסה, את יודעת מה? גם היא נורא עמוסה ומתפוצץ לה המוח, באמת יותר קל לי לבשל לך עכשיו. משהו שאני יודעת שאתה אוהב, זה יותר קל לי. מאשר לבוא ולהגיד לך מילים. אולי לי קשה, ואולי עכשיו זה הערוץ שזמין לי. אבל הוא בדיוק כיוון לזה, ואז יש את האכזבה, ואז הוא לא מחמיא לה, או זה בדיוק עשה לו טריגר לקבנוס. אז הוא אומר, יואו, חוזר הביתה, אני לא יכול לראות טונה, לא יכול לראות טונה. מה עשית? אהבתי טונה, ברור, אבל עכשיו, כאילו,
אבל זה בדיוק זה, על להכיר מחדש. יש פה בן אדם אחר, בוא עכשיו נכיר אותו. עכשיו, זה יכול להיות מבאס, מה, אבל זה לא הבן אדם שהתחתנתי איתו, איזה באסה, ואפשר, כשהחיים נותנים לך לימונים, תקפיץ טקילה. זאת אומרת, אוקיי, בוא נכיר מחדש, בוא נבוא עם איזה מבט סקרני בעיניים, מרחב חדש. יש לי פה מישהו שאני יודעת שבסך הכל הוא אחלה, כי אותו בחרתי, ויש לי מישהי שבסך הכל, כאילו, אני אוהב אותה, בוא עכשיו נכיר מי הבן אדם הזה, בוא נהפוך את זה למשחק. גם במגע, גם באהבות, גם בזה. זה יכול להיות, אני חושבת שזה יכול להיות רעיון נחמד, לא? זה כאילו, נשמע לי מסתכלים רעיון משקפיים מעולה אחרות מעולה, על העיניים. אבל ברגע שמישהו מראה לי את היכולת לשחק, או אפילו להיות טיפה בהומור או בציניות, זה כבר מעיד שיש לו הרבה משאבים. נכון. כאילו, אנשים עם הרבה משאבים זה בדיוק מה שהם יכולים לעשות, הם ישחקו, הם יתגמשו, הם יארגנו את הדברים ויצחקו, או אפילו אם באמת יכינה לו משהו שעשה לו טריגר לטונה, אז הוא יגיד את זה בחצי בדיחה, והוא ירכך את זה, והוא יגיד אני רואה שאכפת לך וזה, ואיזה דפוק אני, שכאילו, יש דרכים לרכך דברים, פשוט זה באמת, אם אני אשמע על סיפור כזה, אני אגיד, וואו, היה לכם מלא מלא משאבים וכוחות, איזה יופי, נהדר, ומי כי מי שיש שאין להם לו, משאבים, ומי זה שאין לו עוזר. שילך לטיפול. זאת אומרת, בוא נשים את זה על השולחן. משרד הביטחון היום נותן איזשהו תקציב גם ללכת לטיפול. יש כל מיני אפשרויות, לא להישאר עם זה לבד. גם בן אדם בתוך עצמו שהוא מרגיש שמשהו לא זה, וגם בתוך הזוג, יש טיפול מיני, יש טיפול זוגי, יש המון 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 דברים, ואין בן אדם שאין לו משאבים, אבל יכול להיות שצריך איזושהי עזרה כזה כדי להניע אותם, אוקיי? ויש לאן לפנות. שזה גם מאוד חשוב בתקופה הזאת, הסבלנות. הסבלנות להסתגל לעצמנו, להסתגל לבני הזוג, לתת להם גם את הסבלנות הזאת, לא במובן של אל תעשו כלום, הוא חזר שלא עושה כלום בבית, לא, אלא פנימית, של אנחנו מבינים שיש פה, היה פה תקופה מאוד ממושכת. 3 עדיין. חודשים זה המון זמן, 4 חודשים זה המון זמן. יש גם אנשים שזה יהיה 5 חודשים, שעדיין שמה, נכון. ושמה, זה המון זמן, אוקיי? זה שעוד רגע, זה שליש שנה. נכון. אז לבוא ולומר, זה לקח זמן להסתגל ולהיכנס, זה ייקח זמן לצאת, מהמם. ובאמת, בטח ובטח, כשאנחנו לא יודעים מה יהיה עוד חודש, או שלפעמים, הרי יש המון אנשים, יש לי גם חברים ששוחררו וגויסו מחדש, נכון. נכון. ויש להם תאריכים, אז לבוא ולחשוב איך אנחנו עושים את ההסתגלות חזרה, ובאיזה רמה אנחנו פושטים באמת את המדים, וחוזרים להיות המחנכים, והכל אחד מהמקצוע שלו, אנחנו בישראל, רוב האנשים עובדים במקצועות שאין להם שום קשר לאיך שהם חיילים, שום קשר. נכון. נכון. אז ההתמסרות הזאת היא דורשת התאמה. כאילו, יכול להיות שיהיה לנו בארון את הכמה לבושים של הלוחם ושל האבא ושל המקצוע שלי. זו מיומנות שאני כן חושב שאפשר לעבוד עליה ולפתח אותה, מהמם. אבל להרבה אנשים היא חדשה, כי לעשות חודש קו פעם ב3 שנים, או לעשות תפקידים שהם חזרו יומיות, זה סיפור אחר. נכון. אז זאת למידה. ולבוא ולהגיד לאישה שלך את כל מה שאתה אמרת עכשיו, זה גם יכולת שצריך לפתח אותה ולעבוד עליה. אני לא נעים לי להגיד, אבל חלפה שעה, ואנחנו צריכים לסיים. ככה רמזו לי פה מאחורי הקלעים, למרות שנורא כיף לדבר איתך, ואני ככה בעיקר. ממש רוצה להגיד לך תודה. תודה על השיחה הזאת, גם על השיחות הכנה, שאני מרגישה שהרווחתי מהם המון בשבילי, וגם על המפגש הזה. ותודה לאביבה ולנעמי ממרכז עדן, שבאמת מאפשרים את השיח הזה, ומאפשרים את אני חושבת שזה תכנים שהם נורא נורא חשובים, שחייבים לדבר עליהם. יש לכם דקה שתיים לשאלה? בטח. רגע, נעמי, יש לנו דקה שתיים לשאלה? היא לא תגיד לא. היא מחבבת אותנו, היא לא תגיד לנו לא. אנשים חופשיים יאללה, גם. אז אביבה, דיברתם הרבה תשאלי שאלה. כשיש את הפער בין בני הזוג, או לפחות פער תקשורתי בין בני הזוג, ואיך מנסים שכיוונו, או כמה שהתייחסו לזה, זה כשאין בעיה של קשר ביניהם, זה פשוט אחרי כל הדברים שיש על הראש, זה פשוט מרגיש כמו עוד מטלה לעשות. אין את הפשוט passion או את העוררות המינית הזאת. איך מתקשרים את זה, או איך גורמים לזה?
אני קצת לא שמעתי אותך, כי היה באמצע בעיות קליטה, אני לא יודעת, אולי זה רמת הגולן שהיא נורא רחוקה מכולם, אני את אחזור יכולה ותגידי אולי... לי, ככה נגלה אביבה אם אני הבנתי נכון הנה, ושמעתי, מעולה, אז אתה תחזור שבעצם מישהו או מישהי שואלים, או שמים לב, אומרים מבחינתנו עכשיו היחסי אישות זה הפך להיות עוד אחת מהמשימות. אנחנו בעמוד משימתי, וזה נהיה משימתי. איך להתייחס לזה? אני הבנתי נכון? כן. הבעיה זה לא הפער בתקשורת, זה פשוט הפער המנטלי של אוקיי, זה עוד מטלה לעשות. שאז אני רוצה לשאול, כלפי מי המטלה? האם המטלה היא לעצמי להגיד אנחנו לא היינו איקס זמן אז כדאי, או יעלה לטבילה, או אני יודע שהיא מצפה או הוא מצפה? כלומר, למי המטלה הזאת מיועדת? את מי אנחנו משרתים? כי יש נגיד דברים, אנחנו יכולים להגיד אין לי תיאבון בתקופה הזאת, ואני אוכל כדי לשרת כמטלה, כדי לסמן וי, דואג לעצמי. ואז חלק מה-well-being ומהזוגיות, או אני יודע, דבר ראשון, אני לא נופל מהכיסא, נשמע לי בסדר גמור, שגם בני זוג יגידו, ברור שאנחנו לא באיזה אורות מטורפים, אבל כדאי, אנחנו יודעים שזה בגדול עושה לנו טוב. שסביר שעוד שעתיים, אם נקיים יחסי אישות או נהיה בקרבה, זה יהיה משהו חיובי. האם זה יפיל אותנו מהכיסא? לא. אבל אולי זה כדאי, כאילו אולי זה דבר חכם בשבילנו, אנחנו יודעים שזה המשאב, אז למה לא? יש לי כאילו אלף ואחד דברים שאני רוצה להגיד על זה, אבל אני כאילו מנסה לזקק למשהו, כאילו, כן, כי אני גם מסתכלת על השעון, ואז אני אומרת, תראו, זה מה שקורה. זה השעון הזה, זה התחושה הזאת של השעון חול שדיברנו עליה, שחייבים וחייבים עכשיו, ואם לא יהיה, וזה עוד משימה, ותוך כדי גם לחשוב על הכיור, ולחשוב על מה שקורה בבוקר, והרכב, כאילו, אז הרבה פעמים בחיים שלנו, כאילו, יש מציאות שצריך לג'נגל בין הרבה דברים. ואני אהבתי את הדוגמאות שאתה נותן מעולם האוכל, גם אני אותו דבר, אני אוהבת כאילו לתת דוגמאות כאלה. יש פעמים שאנחנו חוטפים משהו, איזה פאסט פוד, וזה מרגיע לנו את הבטן, ואנחנו נותנים לילדים קורנפלקס ארוחת ערב, וזה בסדר, אבל אנחנו לא מדמיינים את עצמנו כל החיים אוכלים פלאפל. אז אם במהלך השבוע הזה הפכה להיות משימה, והמשימה הזו טובה, והלכתי ואכלתי והיה לי טוב, אז פעם הבאה אני ארצה להמשיך לאכול באותה מסעדה, ולפעמים אני אגיד, וואלה, עכשיו אנחנו מתכווננים על איזה ארוחת גורמה, או על קדרה, ואנחנו נשב, אני אקלף את הירקות שורש, ואני אעשה, ואני אבחר את הבשר שלוקח לו הרבה זמן להתבשל, ואני אהיה כאילו עם כל הכוונה כזאת, ואני אשקיע, ברגע שיש לי גם כזה וגם כזה, אז זה לא כל החיים שלי, זה המשימה, זה יאללה בוא נעשה וי, אלא יש גם כזה וגם כזה. ובא לי לחבר את זה לאיזה, כל הזמן חננאל ואני כל הזמן חשבנו, האם יש כלים מעשיים שאנחנו באמת יכולים לתת? כי בסך הכל שנינו מביאים גישה, אנחנו מביאים משנה. אז מה עכשיו, ניתן טיפים, ניתן זה? אז אני חושבת שאחד הדברים שהוא דווקא טיפ מעשי ששווה לי להגיד, הוא נורא מתחבר למיניות. ואולי בזה נסיים אם זה בסדר. אתם מכירים את זה שבוואטסאפ מישהו מקליט לך, או מישהי מקליטה לך, ואז אתה אומר, בוא הנה איזה אורך, מה זה פה? אני מריץ את זה על 2, כפול 2, כפול 1.5 או כפול 2. אנחנו מתרגלים בעולם הזה לעשות הכל נורא מהר. שצ'יק צ'אק אני אשמע את ההודעה. אני לא אשמע אותה כמו שאתה תכננת, עם הפאוזה, עם הכוונה, אלא נשמע את זה מהר. אני רואה איזה זום בזה, אז אני אעשה את זה על 2.5. מי ששומע אותנו עכשיו על 2.5, חבל, אתם מפסידים. אותו דבר גם במין, אוקיי? צ'יק צ'אק, אני אדליק כפתור, אני אדלק, אתה תדלק, נגמור, נלך לישון, נקום אחר, יהיה לנו יותר שעות לישון. זה בסדר, אבל בואו תבחרו בן אדם אחד או שניים, שאותם אתם לא מריצים בוואטסאפ, שלהם אתם נותנים את הזמן ואת הקשב הראוי להם. אני ממליצה שזה יהיה בן או בת הזוג, אולי הילד שלכם. ואותו דבר, לא לצפות שהכל יהיה מהיר ואינסטנט וזה, אלא לתת את הזמן גם לקדרה, לתת את הזמן גם להתבשל. כי גם בחיים וגם במיניות, לפעמים הגוף צריך את הזמן להתחבר, ובטח בטח הנפש. בואו ניתן את הזמן שצריך. אני מקווה שעניתי, או לפחות ככה פתחתי כל מיני נתיבי חשיבה. זה בסדר, אבל יש גם לאן לשאוף, בטח.
זה בסדר גם להריץ בשתיים, כאילו כפול 2 כן, אנשים מסוימים. יש אנשים שצריך לשים אותם יש בכלא לפעמים. על ההקלטות הארוכות שלהם. האמת חשוב לי להגיד שאחד הדברים שהיו חשובים גם לי וגם לך להיות פה זה לבוא ולומר אנחנו רואים ואנחנו כל כך מעריכים ומוקירים את כל המחירים שכולכם משלמות וכולכם משלמים ואת המוכנות, קודם כל את המוכנות ואת ההתגייסות גם אם לא ביקשו ממך ולא ביקשו ממך להתגייס אלא אמרו זאת המציאות, עדיין יש אנשים שמתפטרים מתפקידם כהורים ונעלמים, זה אפשרי. כל מי שנשאר ועשה 20%, ועשה 80%, ועשה כל מה שהוא עשה, זה דבר שהוא גדול והוא חשוב והוא משפיע. ו... וזאת עת שהיא באמת מאוד מאתגרת, ואנחנו רואים, ואנחנו פה, ואנחנו מקווים שזה עוזר לך ולך, ולכל מי שכאן. זה משהו שאני מאוד מרגיש, בסוף אנשים נורא מעריכים, זה מרגש לראות פה את כולם, לא את כולם, את מי שחוזר ואת מי שחוזר למילואים, ואת יש פה הנשים משמעות שמחזיקות. ויש פה משימה. נכון. תודה, תודה לכולם. ותודה לך, חגי, תמיד לעונג. אז תודה כן, לך. טיפה חרגנו חביבה, מהזמן. אליי, בסדר, חביבה. יש לי גם כמה דקות של דברים להגיד לסיום. אוקיי. כן, אז כן. חגית וחננאל, תודה רבה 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 על הפאנל המרתק. ממש נגעתם בנקודות כל כך חשובות של איך לנווט בתקופה כל כך מאתגרת, בזוגיות ובמיניות. אני בטוחה שהייתם יכולים להמשיך שעות, אם לא עוד מפגשים שלמים, על אופנים שונים בחזרה לחיי זוגיות, אחרי מילואים, ואם יהיה עניין נשמח לארח אתכם לעוד ערבים כאלה. בנושא קשור, מרכז עדן יפתח בקרוב קבוצת תמיכה בזום לנשות מילואים עם מטפלת זוגית ומינית, כדי לתמוך במעבר לחזרת בן הזוג הביתה ולשגרה. אז אני מזמינה את מי מכן שמעוניינות להגיב למייל שקיבלתם היום כדי להביע עניין או להירשם בטופס שישלח עם מייל הסיכום בשבוע הבא. מרכז עדן ממשיך להיות כאן לצדכן, נשמח לקבל עוד פניות ושאלות מכם. שוב תודה לחגית וחננאל, אני ממש מקווה שאני אמשיך לשמוע רק בשורות טובות, להתראות לכם ולילה טוב. אמן, לילה טוב. תודה.